כן, לחצתי על רקורד, אני מקווה שזה מקליט. הפעם שעברה אמרת שלמעלה היה כתוב רקורדינג עם איזה... כן, אבל אני עכשיו העליתי למעלה, רק שנייה אחת. הנה, בלה הצטרפה, שנייה אחת. ערב טוב. שלום, ערב טוב, בלה. חיכית הרבה זמן, בלה? לא, ממש כלום. אוקיי. לידיעתה של בלה, ברבע שעה לפני 6, אנחנו ניסינו לסדר את העזרה של אפרים, שהוא הציע שכאשר שלמה מקליט פגישה, הוא מעביר את זה לאפרים, ואפרים מעלה את זה ליוטיוב. אז היה דיון שלם, אני התכתבתי עם אפרים, ואפרים דיבר עם שלמה, ואני מקווה שאנחנו איכשהו סידרנו את הדברים, כדי שהדבר יהיה חלק במעבר מפגישת הזום והקלטתה, אל אפרים שיעלה את זה ביוטיוב. אני גם הסברתי לשלמה ולאפרים, שכאשר שלמה הצטרף בפעם הראשונה לנהל את העניין, לא יכולנו אז להקליט. אפרים, אני מספר לך את כל זה שתדעי מה קורה. אפרים לא ידע את זה, אז כשהוא העלה את הפגישה השנייה, ששם כן שלמה הקליט, הוא נתן לזה את המספר 91. אבל לאמיתו של דבר, הוא היה צריך לתת לזה מספר 93. אז ביקשתי מאפרים לתקן ולכתוב שפגישת 92 לא הוקלטה, שיהיה סדר. עכשיו שלמה צריך עוד למסור לאפרים את שתי הפגישות האחרונות, הקודמת ולפני הקודמת, ושלמה אמר לי שהוא כבר מסר את האחרונה שהייתה, חסר עכשיו שם באמצע, לא חשוב, לא ניכנס לפרטים, אבל אנחנו מקווים שהדברים יסתדרו. למה זה חשוב לי, בלה, שביוטיוב הדברים יהיו חלקים? מכיוון שבדקתי גם היום, יש כ-1,760 כניסות לפגישות האלה ביוטיוב מכל העולם. זהו רווח נקי של מה שאנחנו עושים כאילו בקבוצה קטנה, אבל משרתים למעשה עולם שלם. זה דבר אחד. דבר שני, סיכמנו עם שלמה באותם רבע שעה לפני 6, ששלמה ישלח לכל המשתתפים מספר בנק, כדי שיהיה אפשר להעביר אליו, לא לאליו, הוא עושה את זה בהתנדבות כמוני, אבל לחשבון הבנק, להעביר את 15 שקל לפגישה, וברגע שיהיה שם קרן, אנחנו נחליט כולנו יחד, למה אפשר לתרום את זה לצורך הפצת יידיש באינטרנט. היה עוד איזה פרט קטן, כן. פרופסור, בינתיים אנה הצטרפה. שלום לכולם. פרופסור, סליחה, היום אני לא יכולה לקרוא, יש the drops in the eyes, I was in the... בסדר גמור. אבל אני פה. בסדר גמור. אז עוד דבר קטן שרציתי להגיד, אנה הצטרפה עכשיו, אז אנה אני אומר לך, שמה שחייבת לאדם, עד שהוא פרש בפייפל, שלמה יברר
בבנק, ואנחנו פותחים חשבון חדש, שלשם ייכנסו התשלומים, ואנחנו נעביר לאדם את מה שאת חייבת לו, ואחר כך יתווסף בתוך החשבון ששלמה יפתח סכום כסף, אני עושה את זה בהתנדבות, שלמה עושה את זה בהתנדבות, אז יהיה לנו קרן ליידיש מהכספים האלה, וכולנו נחליט בסוף הקיץ איך אפשר לעזור להפצת יידיש באינטרנט עם הכספים האלה. אוקיי, אנחנו מתחילים. יאיר אמר שיש לו איזו התחייבות משפחתית, אז אנחנו כולנו קוורום. סליחה, שאני הבנתי, I will receive the חשבון, כן? כן, כן, את תקבלי, שלמה יברר בבנק, יפתח חשבון, וגם את אומרת שאת יכולה לשלם בפייפל, אז שלמה יברר איך עושים את זה, ואנחנו נגמור גם עם החוב לאדם, וגם את ההמשך. אוקיי, שלמה, אתה מעלה את הטקסט? אני חושב שהעליתי, והשאלה שלי, האם אתם רואים אותו? כן, רואים טקסט, כן. עכשיו, האם אתם זוכרים איפה הפסקנו? אני חושב שזה בפסקה שמתחילה די יידישה קולטור. לא, זה לא טוב שאתה אומר פסקה, אתה צריך להגיד עמוד, מספר עמוד. פסקאות יש בכל העמודים. מיד אני אומר את העמוד, שנייה, עמוד אחד. זה לא העמוד הראשון, זה עמוד אחד. כן, ואיזה פסקה? הפסקה האחרונה באותו עמוד, בדיבור המתחיל די יידישה קולטור. ושם הפסקנו? עד כמה שזיכרוני מגיע. אולי תקרא משפט בסוף הפסקה הקודמת כדי שנדע. אז sie ist gewähnt die goldene Epoche. לא עין זה לא א', אלא עין ביידיש זה תמיד Epoche in der jüdischer Geschichte, in der Geschichte von der jüdischer Neshume. אוקיי, עד שם קראנו. בלה, אם את רוצה, נתחיל את הפסקה הבאה. Okay. Die jüdische Kultur in der משהו כאן לא כתוב כמו שצריך. הלניסטישר, מצטערת, לא ראיתי. In der hellenistischer und spanisch-sardischer Epoche ist in Asar-Protim a Paradox von a Ziveg von... אוקיי. עכשיו רגע, אני אומר מה מצפה לנו. במשפט הזה שבלה קראה, אני מנסה לתת לכם את ההקשר שיהיה יותר קל. במשפט הזה שבלה קראה, מתחיל אברהם יהושע השל לדבר על ההבדל בין התרבות הספרדית היהודית לבין תרבות יהודי מזרח אירופה. בלה, שתי מילים ותתרגמי, כן. Die jüdische Kultur, התרבות היהודית, כן. אבל יש כאן איזה קאץ', כי יידיש זה לא... נכון, נכון. יידיש... נכון. עכשיו, בלה אומרת פה דבר שמטריד אותי זה כבר 60 שנה. לא שאני לא מבין, אלא שכשקורא את הביטוי יידיש קולטור, הרי שביידיש יש לזה, כמו שבלה אומרת, שתי משמעויות. התרבות בשפת יידיש, או
התרבות של היהודים, ואז הקורא צריך לנחש על מה כותבים. האם כותבים על התרבות בשפת יידיש, או על התרבות של היהודים, שזה יכול להיות גם התרבות של היהודים הספרדים. על הבעיה הזאת עמדו אנשי לשון ביידיש בעשרות השנים האחרונות, והציעו פתרון שהרוב לא מקבל. הרוב לא מקבל, עוד מעט תגיד מה הפתרון. למה הרוב לא מקבל? מתוך שגרה. זאת אומרת, זה לא תפס. כאשר רוצים להגיד, הלינגוויסטים הציעו, כאשר רוצים להגיד התרבות בשפת יידיש, אז הציעו שיגידו די יידיש קולטור, לא יידיש קולטור, אלא יידיש קולטור. כשרוצים להגיד התרבות של היהודים בכלל מכל העדות, יידיש, זה לא תפס. לכן, בלה בצדק אומרת, יש פה קש במובן שעד שלא קוראים את כל המשפט ורואים את הקונטקסט, אף פעם אי אפשר לדעת לאיזה משתי המשמעויות מתכוונים. וזו בעיה אמיתית, כן, שצצה כל פעם שהביטוי הזה מופיע. אבל אנחנו יודעים, טוב, בואי נראה למה הכוונה. כן, יידיש קולטור, איך התרבות היהודית באינדר הלניסטישר ושפניש ספרדישר אפוכה. כן, אז איך תתרגמי מה המשמעות של פה של יידיש קולטור? אני אלך על התרבות היהודית. שלמה, מה אתה אומר? כן, זה מתבקש, התרבות היהודית. אוקיי, אנה, מה את אומרת? זה תרבות יהודי, אבל זה תרבות יהודי, if I understood well, he's saying the influence of the Greek and Spanish was of the... נכון. הרי מבחינה לוגית, יידיש לא הייתה בתקופה היוונית, ולכן, איך אומרים, על ידי... אלימינציה. על ידי אלימינציה, המוח שלנו מבין שמדובר על התרבות של היהודים. אוקיי, תמשיכי בלה לתרגם. אז התרבות היהודית בתקופה ההלניסטית והספרדית, יש כאן אגב איזו כפילות שאני לא ממש מבינה אותה, שפניש ספרדישר. אוקיי, ברגע, תראו, היום בלה מרימה לנו להנחתה מילה אחרי מילה. ביידיש, כן, יותר מאשר בעברית לדעתי, יש אוסף, יש אלפי מקרים של בניית מושג על ידי שתי מילים מחוברות במקף, אשר המילים האלה יכולות לתפקד גם כמילים נפרדות, כל אחת עם משמעות משלה. אבל ברגע שאנחנו עושים, נדמה לי שבאנגלית קוראים לזה קומפוזיט, מושג שמורכב משתי מילים. למשל, אנחנו אומרים שרייב משין. מה זה שרייב משין? מכונת כתיבה. מה שרייב משין? אולימפיה, for example, the Olympia Company. אוקיי. כן. יש לנו, זה מושג, זה מילה, שם עצם, שבנוי ביידיש, כן, זה אולי יותר דומה לגרמנית, על ידי שתי מילים,
השורש שרייבן, לכתוב, והמילה משין, מכונה של כתיבה, מכונת כתיבה. אבל אנחנו לא כותבים את המילה שרייב משין, זה מאוד חשוב מה שאני עומד להגיד לכם, לקראת תרגילי הכתיבה שלכם ביידיש. המילה שרייב משין, רגע של מתח. אני עושה בחינה קטנה. אנה, איך את כותבת שרייב משין ביידיש? שין... לא, אני שואל, האם את כותבת את זה שתי מילים נפרדות או מילה אחת? אחת. למה? למה? It's not the Germanic composition? לא, רגע, העניין הוא, לא שאלתי טוב, אני שואל... שרייבן. סבלנות. אני שואל יותר טוב, האם את כותבת ביידיש את המילה שרייב משין, מילה אחת, או את כותבת את זה עם הייפן, עם קו מחבר בין שרייב למשין? ביחד. למה? למה לא עם הייפן? Because it's one word for the name of this machine. It's the... באמת, רגע אחד, תהי לי למצוא דוגמה דומה של שתי מילים שבונות מושג ושיש הייפן. אם אתם יכולים לתת דוגמה, אבל אף פעם לא דיברנו על זה, אז אני עכשיו אנסה למצוא דוגמה. למשל, אני מנסה לחפש, למשל, איך בלה? שטיף מוטר. נכון, שטיף מוטר אנה זה אמא חורגת, כן? אבל שטיף מוטר אנחנו לא שטיף מוטר נכתוב, לא בלה, שטיף מוטר נכתוב כמילה אחת. כן. כן, עוד מעט אני אסביר לכם את הכלל. צריך לחפש מילה מורכבת משתי מילים. יש מילה אחת שאני לא יודע להגיד אותה, אבל אני שמעתי אותה, וזה בגרמנית רשעות של מכשירים. וזה אומרים... אין דבר כזה ביידיש, לא, ביידיש אין דבר כזה. בטוח שיש. אמרו את זה כאשר חברת אפל הציגה איזה דגם חדש של טלפון, והוא לא פעל במצגת. בסדר, שלמה, יכול להיות שיש, אבל אנחנו מנסים לעבוד על נקודה אחרת, אז לא נכניס עוד קושי לחפש איך אומרים את זה. ניקח מילה פשוטה. למשל, תנו לי שנייה, כן? למשל, תן דוגמה, כן? היא דוגמה טובה, אבל בסדר. אונטר שמס, כן? שמש, סגן של שמש. ביידיש אנחנו נגיד אונטר שמס. אנה, את מבינה מה זה אונטר שמס? אונטר שמס, שמס זה... סופ שמש. בבית כנסת יש שמש ראשי, והעוזר שלו זה אונטר שמס. איך היית כותבת ביידיש אונטר שמס? האם כמילה אחת? לא. לא? לא, עוד מעט אני אגיד לכם את הכלל. אני מנסה להכשיל אתכם כדי שיהיה לכם רגש אשמה, ואז אנחנו נסביר איך. לא. אונטר שמס אנחנו כותבים אונטר, הייפן, קו מחבר ושמס. אבל עכשיו אני רוצה לחפש דוגמה של מושג לא שבנוי ממילה אחת בעברית ומילה אחת ביידיש. אונטר שמס זה מילה בעברית, אז זה מקרה נוסף. אבל שאנחנו ניקח שתי מילים ביידיש לא מעברית, שכותבים לא ביחד אלא עם מקף.
תסתכלו על הטקסט. הרי הטקסט שיש לכם במחשב, זה מתוך האנתולוגיה של החוג שלנו. תנסו לראות אם יש שם מילה שיש לה הייפן באמצע. אומות העולם. כן, אבל כאן יש לו, נכון, אבל אומס האוילם זה שתי מילים עבריות. לא, יש... גם זה דוגמה. יש לייבנד גפיל. לא כתוב לייבן, קודם כל כתוב לב, אבל כתוב... לייבנד גפיל זה עם הייפן באמצע. יפה, וזה נכון, ואז השאלה היא, למה שרייב משין אנחנו כותבים במילה אחת, וזה נכון, ולמה לבנסגפיל אנחנו כותבים, כי לבנסגפיל בנוי גם מלבן, כן, חיים, וגפיל רגש, לבנסגפיל תחושת חיים. למה שם אנחנו הכנסנו בחוג ליידיש בטקסט הבדוק לפי איבו, למה הכנסנו הייפן? האם מישהו יכול לנחש? אני חושב שזה עניין של הלחם, כמו בעברית. זאת אומרת, רגע, לא הבנתי. עניין של מה? הלחם. ה' למד ח' מ'. מה זה הלחם? הלחם זאת אומרת שזה שתי מילים שהולחמו יחד, והן כבר קיימות כמקשה אחת. אבל שלמה שרייב משין זה גם הלחם, והם כותבים את זה במילה אחת. זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול. אם שרייב משין היא הלחם, אז כותבים אותה במילה אחת, זה מה שאני אומר בדיוק. אבל לייבן גפיל, זה לא בדיוק הלחם, זה המחבר אולי חיבר את שתי המילים האלה, ולכן הוא שם מקף. מה זה רגע אחד? לא, המחבר לא שם, זה אנחנו בחוג ליידיש שמנו, על פי הכללים של איבו. למה זה לא הלחם לבנסגפיל? מה את אומרת? זה הלחם או לא? אין לי השערה, אני לא... שלמה. אני חושב שזה עניין של תדירות השימוש במושג המולחם. אם שרייב משין, כל אחד יודע מה זה מחובר, אז כותבים את זה כמילה אחת. אבל אם יש לך שתי מילים שהן לצורך העניין הזה, או לצורך מעט מאוד עניינים חוברו יחד, אז אתה שם מקף. תראי, זוהי תיאוריה מצוצה מן האצבע. איך אתה יודע שביידיש המילה לבנסגפיל היא לא מילה שמשתמשים בה הרבה? כי יש בה מקף. לא, באמת. זה מה שקוראים פטיציו פרינציפי בלוגיקה. שקודם אתה נותן את ההסבר, אחר אתה מסביר למה... לא. אני בכוונה... בעברית יש אותה בעיה. לא, זה לא אותה בעיה. טוב, יחל, נראה לי שאנחנו לא יודעים. בסדר. אז אחרי שהבאתי אתכם לייאוש, אני אגיד כלל פשוט, שעד עכשיו בזום לא דיברנו על זה, כי א', בחודשים האחרונים הזנחנו את הכתיבה ביידיש, וב', גם כשעשינו תרגילים, לא תרגלנו את זה, מפני שזה שלב יותר מתקדם של הכתיבה ביידיש. ומכיוון שלפני 2 שיעורים, כן, דיברנו שצריך לדבר יידיש, ושלא ממש צריך לכתוב ביידיש, אז הבה נדבר על אחד הכללים של יידיש המודרנית על פי כללי איבו. כל מילה שהיא מילה מורכבת, כן, משני מילים, משני אלמנטים שיכולים להיות גם לתפקד בנפרד. כמו שרייב משין, כמה הבהרות יש בשרייב משין? 3. 3. הכלל של האורתוגרפיה המודרנית ביידיש של איבו אומר, יש כלל ויש כמה כללים.
אבל לא רבים, וזה יהיה פשוט לדעת. הכלל אומר, מילה מורכבת, נקרא לזה מילה מורכבת, שיש בה רק שלוש הברות, כותבים ביחד. מילה מורכבת כמו לבנסגפילד, שיש בה יותר משלוש הברות, שמים מקף מחבר בין שני האלמנטים הלשוניים שמרכיבים את המושג. כלל ברור מספיק? האמת היא שעכשיו כשאתה אומר את זה, אז אני נזכרת ששמעתי את זה אי שם במהלך לימודיי. זה ברור, אבל זוהי דוגמה, זה שלא זכרת מיד, כי לא תרגלו, לא נתנו לך לתרגל את זה בכתיבה ביידיש, מכיוון שכשבאוניברסיטה העברית, אפילו בחוג ליידיש, פרופסור שמרוק, פרופסור סדן, על חווה טוניאנסקי, אני לא יודע אם היא תרגלה כתיבה, נורה שטרן, אני לא יודע אם הוא תרגל כתיבה, חוץ מההרצאות שלו. היה לדעתי חוסר של תרגול, זה היה אחד המינוסים בחוג ליידיש, כולל בתקופה שאני הייתי, גם אני הרציתי, ואומנם אני לימדתי קורס של, איך קראו לזה? קורס של, שכחתי קראנו לזה, היה תרגיל, כן, של תרגום, ואני כן קצת, כן, הבאתי את התלמידים לכתוב, אבל זה לא היה דבר שעמד במרכז ההכנה המקצועית של תלמידי BA. ואם ב-BA אתה לא מתרגל, ב-MA זה כמעט אבוד, לדעתי. אז זהו, אז זה העניין. אנחנו כשבקיץ נעשיר קצת את העבודה שלנו, גם עם דברים של כתיבה ביידיש, אנחנו נעמוד על העניין. עכשיו, בכל הדוגמאות שהבאנו, יש עוד תת כלל שאומר, ברגע שיש לנו מושג שמורכב או משתי מילים בעברית, בייס אוילם, למשל בית קברות, או מושג מורכב ממילה ביידיש ומילה בעברית. איך אמרנו קודם? היה לנו איזה מילה. אז אנחנו שמים מקף מחבר עם אלמנט אחד, הוא יידיש מהקומפוננט הגרמני, ומילה בעברית. כן? קודם אמרנו דוגמה, ואני לא זוכר אותה. כן? מישהו זוכר? אתה מתכוון לשפניש ספרדישר? שיש לזה מקום? לא, בשפניש, נכון, גם, הנה יופי, חוזרים לעניינים שלנו. ספרדיש, ספרד, זה בא מהקומפוננט העברי. ולכן, מה שבלה אמרה שהיא לא מבינה מה קורה שם, שפניש ספרדישר, זהו מושג המורכב משני אלמנטים שיכולים לתפקד בנפרד, כשפניש או כספרדיש. ולכן יש מקף מחבר. עכשיו בלה אמרה שהיא לא מבינה למה צריך גם שפניש וגם ספרדישר. אם הבנתי את הקושי שלך. האם הבנתי נכון? כן, אבל יש לי השערה. כן. שפניש זה ספרד במובן הכללי, מבחינת נכון. דת ואמונה, וספרדישר זה יהודי. נכון, זה לא רק השערה, זה הסבר מדויק ששפניש יכול לתפקד לבד,
בספרדיש יכול לתפקד לבד, אבל כדי להגיד העדה היהודית בספרד, הרכיב אברהם ישוע של מושג שפניש ספרדיש, שהרי יש גם כן ספרדים בהולנד, אז זה הולנדיש ספרדיש. בסדר? כן. שלמה? כן, זה ברור. אנה? אוקיי, ממשיכים. אני רוצה להעיר פה משהו קטן. בעברית, השיקולים האלה קצת אחרים, אולי, למשל, מתי מותר לך להשתמש בראשי תיבות כמילה? למשל, המילה תפוז, אתה לא חייב לשים גרשיים, כי ברור לגמרי שזה תפוח זהב, אבל זאת מילה שהיא מקובלת כשלעצמה. אבל זה בעברית, אנחנו מדברים על יידיש. לא, אז אני אומר, הגישה בעברית היא גישה מאוד פרקטית, והיא בלי לחלק דברים לעברות, זה מה שאני אומר, זה הכל. בסדר, אם אתה רוצה להשוות את יצירת מושגים חדשים על ידי מיזוגים, אז בעברית התהליך הוא אחר. מכיוון שיידיש בא מקומפוננט גרמני, יש אומרים כ-60% משורשים בגרמנית, אז המכניקה של יצירת מילים חדשות או מושגים היא אחרת. אז אנחנו מקבלים את ההערה שלך שבעברית התהליך הוא אחר. אבל אני מנסה שנתרכז במה שקורה ביידיש, מפני שצריך להפנים גם את הכללים שאמרתי, כדי שכשנכתוב ביידיש, כן, נכתוב נכון לפי כללי איבו שקיימים, זה כבר כמעט 100 שנה. 96 שנים. כי ב-1925 נאספו באיבו, כשנוסד איבו, החלו לדון באורתוגרפיה מודרנית, כי עד 1925 כל אחד כתב יידיש איך שבא לו, ויש דוגמאות מזעזעות בתוך עיתונות יידיש עד אז, אפילו היום אצל החרדים בירושלים, וכשהם מדפיסים דברים ביידיש, כן? לא הייתה אחידות בכתיב, ואחד הסימנים של תרבות שמתפתחת זה האחדת הכתיב. ויש אפילו זלמן רייזן כתב ספר שלם על הכתיבים השונים ביידיש והצורך של האחדת הכתיב. את הספר הזה הוא כתב, אם אני לא טועה, עוד לפני מלחמת העולם השנייה. כאשר אברהם ישוע השל אומר, בהתחלה כשקראנו, שהוא לא יכתוב על התפתחות יידיש, הוא גם מתכוון התפתחות הכתיבה ביידיש. כל שפה תרבותית, כן, יש לה כללים של כתיב. ומהבחינה הזאת, מאז 1925, ובעיקר מ-1935, כאשר הופיעה חוברת מטעם ייבו בווילנה, ושם החוברת הייתה תקונס פון יידישן אויסלייג, תקנות של הכתיב ביידיש, 1935, ושם באים כל הכללים כיצד צריך לכתוב ביידיש. כן? ועל פי התקנות האלה, שאחר כך פורסמו כמה ורסיות גם בארצות הברית, אנחנו בחוג ליידיש ובדי גולדנה קייט וגם באוניברסיטאות אחרות אימצנו
את הכתיב המודרני ביידיש. בעצם מה שאמרנו היום, כבר רבע שעה, זה מבוא לכתיבה ביידיש כשנגיע לזה. בבקשה, בלה. Okay. Und spanisch-svardischer Epoche ist in der Sachprotim a Paradox von der Ziveg. תרגום. אז אני חוזרת כי קצת שיהיה לנו את ההקשר. התרבות היהודית בתקופה ההלניסטית והספרדית יהודית, אם ככה, היא בהרבה פרטים פרדוקס, סתירה של זיווג. כן, כי יהדות מזרח אירופה זה זיווג אחד, והתקופה הספרדית והתקופות הקודמות זה זיווג אחר, ואחד הוא סתירה ושונה מהשני. ועכשיו הוא יסביר. תמשיכי. Von a Symbiose von idischer Traditie und griechischer oder islamischer Kultur. כן. אז פרדוקס של זיווג מסימביוזה, מהדדיות. זיווג, כן. כן, פון הסימביוז, מהדדיות של... מכיוון שאת בענייני כימיה, אם אני זוכר. ביולוגיה. ביולוגיה, עוד יותר טוב. איך היית מסבירה סימביוזה, שהרי זהו מושג ביולוגיה. כן. הדדיות. הדדיות. כן, אבל תוסיפי. הדדיות... כאשר, זה קשר בין שני אלמנטים שיש ביניהם איזה שהם יחסי גומלין. שני אלמנטים בביולוגיה. נגיד, אני שואל אותך אם אני אהיה נכון להגיד, אם אהיה מדייק, אם אני אומר, למשל, פרזיט, כן? שיושב וניזון מגוף אחר, זוהי סימביוזה. לא מדויק. סימביוזה, זה שוב פעם, יש כאן העניין של ההגדרות, הוא קצת גמיש. סימביוזה בדרך כלל הכוונה ששני הצדדים יוצאים נהנים. זאת אומרת, כך ותן. כן, שני הצדדים נהנים. פרזיטיות זה צד אחד נהנה והצד השני סובל. איך את אומרת? אני אומרת פרזיטיות או טפילות, כן. זה כאשר צד אחד נהנה והצד השני סובל. צודקת. אז איך תתני בביולוגיה דוגמה של סימביוזה של שני גופים שניזונים זה מזה? יש המון דוגמאות. רק אחת. אחת. למשל, פטריה ועץ. יש למשל פטריה שנקראת אורנייה, כן. שהיא גדלה על השורשים. רגע, בלה, אורנייה שאנחנו מוצאים, כן, פה בערי ירושלים אחרי גשם? כן. כן. היא בדרך כלל צמודה לאורנים, היא גדלה ממש על שורשי האורן. כן. אוקיי? והיא קולטת, היא מקבלת מהעץ מזון. את המזון, זאת אומרת תוצרי פוטוסינתזה, כן. והיא נותנת לעץ מים ומינרלים. שהיא קולטת, למשל. נהדר. אני לא סתם מתעקש לשמוע דוגמה איך לקרוא לזה? בבוטניקה, כן? אוקיי. אני לא סתם מתעקש. יש לי כוונה שנבין יותר את המושג סימביוזה בתוך התרבות. גם בתולדות התרבות של כל עם, ובמקרה שלנו,
בתולדות התרבות של העם היהודי, הרי אנחנו לא פטריה, כן? אבל אנחנו בגלות חיינו בתוך תרבויות של ההוסט, אם להשתמש במונח של זום, כן? ומההוסט קיבלנו דברים, וההוסט קיבל מאיתנו דברים. לכן כאשר אברהם יהושע השל, אני לא יודע אם יש לו ידע במדע, משתמש במילה סימביוזה כאן, הוא אומר דבר מדויק. בסדר? הלאה. Von der Symbiose von jüdischer Tradition und griechischer oder islamischer Kultur. אוקיי. אז הסימביוזה של מסורת יהודית ותרבות יוונית או אסלאמית. יפה. אז בואו תנו לי דוגמה, האם יש לכם דוגמה של סימביוזה בין היהודים והתקופה היוונית בתרבות? זה היה פולקלור, זה סימביוזה, הכל זה היה. לא, דוגמה, קונקרטית. לא באופן כללי. למשל קונקרטית, למשל in אלכסנדריה, in מצרים, איפה זה היה הרבה יהודי, על יד in the יווני family. They have the same food, the same תרבות, only the religion was the separate. כן, בסדר. האם שלמה, פה אתה המומחה, מאיפה באה המילה ספסל? ספסל, אני חושב שזו מילה פרסית. אוקיי, אז אין לנו יוונית, יש לנו פרסית. זאת, מה שרציתי להגיד, שבתוך התרבות היהודית, הרי נכנסו מילים מכל מיני עמים שבתוכם אנחנו חיינו. זו באמת סימביוזה אמיתית. כאשר הנשיא קרטר בארצות הברית רצה להגיד שהוא פישל, באחת הנאומים שלו הוא אמר, I made a glitch. יודעים מה זה גליץ'? החלקה. איך? החלקה. החלקה. אז הוא באמריקאית שלו השתמש מהתופעה הסימביוטית שבאנגלית נכנסו במשך השנים המון מילים ביידיש, שאפילו יש אמריקאים שלא יודעים שזה בא מיידיש. יש אפילו, שאני מכיר, ספר של עיתונאי אנגלי, על השפעת היידיש על השפה האנגלית. לא רק במילים, כמו קישקה וכל מיני דברים כאלה שכולנו יודעים, אלא הוא טוען שגם במבנה המשפט, עד כדי כך. אוקיי. הלאה, בלה. Man nimmt über literarische Formen, wissenschaftliche Methoden, philosophische Kriterien und viele theologische Grundgedanken von die Säulen. אוקיי, עכשיו אברהם יהושע אשל מסביר מה זה סימביוזה לפי דעתו בתולדות התרבות היהודית. מנם טיבר בלה, כן? מנם טיבר ליטררישה פורמן. מה זה מנם טיבר? מה זה איבר נמד? שואלים בהשאלה? זה יכול להיות, הייתי אומר... מנם זה לוקחים, אבל מה זה מנם טיבר? מאמצים, לאמץ, כן? כן, מאמצים, כן?
גם ילד? מנמת איבר הקינד? לא. כאן, איך אומרים, אני באמת לא יודע איך אומרים ביידיש, זה לא איבר נמל, אבל במובן של מאמצים כאן, כן? איך אומרים? וואי. טוב, שלמה, אתה עם מילונים, מישהו יש לו, איך אומרים to adopt, מאנגלית ליידיש. אני קיביתי את המסך השני, אז לא יודע. אז תעזוב, לא, בסדר. רגע, אני מסתכלת בחנה רייכר. כן, עכשיו אני מרגיש לא נוח שאני לא קופץ, כן. לא, אתה... אדופטירן, אני חושב שזה נכנס לתוך היידיש, אדופטירן, אבל לא יש עוד מילה. רגע. אדפטירונג, צדקת. זהו. זאת אומרת, ביידיש לא הייתה מילה כזאת מתוך המאות הקודמות. אולי באמת במאה ה-19 וה-20 לא היה דבר כזה. אולי. אז מכיוון שזוהי תופעה יחסית יותר מודרנית, אז יידיש צריכה, הנה יש פה דוגמה של סימביוזה, אז לקחנו מתוך הלועזית מילה או על מושג שלא היה. סליחה פרופסור, יש לי אדופטירן, אדופציה, אני מצאתי ביידיש פולני, צושרייבונג, אדפטירונג. לא, זה משהו אחר. אדפטירון זה להתאים לסגנון קיים, זה משהו אחר. זה אדופטיר ואדפטיר זה שני דברים שונים. אוקיי. סליחה, פרמד קיינד. איך? פרמד קינד. זה ילד, לאמץ ילד. זה ילד מאומן, אבל לא הפועל של אדופטיר. אוקיי. בסדר, פתרנו את העניין. הלאה בעלה. כן. מנמת איבר, אז מאמצים צורות ספרותיות, ליטררי פורמן. נכון. אתן דוגמה, רגע, אני רוצה לתת דוגמה מחומר שאנחנו דיברנו עליו. כאשר יחיאל פיינר, כן, אותו אחד שבשואה נקרא קצטניק, כאשר יחיאל פיינר פרסם את ספר השירים שלו ב-1931 בפולין, כן? לידר. הוא הדפיס שירים ביידיש, וביניהם שירים על פי הסגנון הצרפתי של טריולטים, והוא כותב את זה, כן? בתוך הספר, שזה פה באים טריולטים. זוהי עוד דוגמה של השאלה או של אימוץ, של צורות מתרבויות אחרות. הלאה. ויסנשפטliche Methoden, שיטות מדעיות. זאת אומרת, מאמצים, אומר אברהם יהושע אשל, כן? מאמצים, בסימביוזה הזאת, יש גם אימוץ של שיטות מדעיות. הלאה. פילוסופישה קריטריאס, קריטריונים פילוסופיים או מאפיינים. אני רוצה להביא דוגמה לגבי אימוץ שיטות מדעיות. כולנו יודעים, או צריכים לדעת, שהרמב"ם, כן, כאשר הוא כתב את כתביו הפילוסופיים, את מי הוא אימץ? מהספרות הכללית? מהפילוסופיה הכללית? לא זוכרים? הוא חי במצרים, אולי מהאסלאם? כאשר מדברים על הרמב"ם,
מזכירים את אריסטו. כן. כן? זאת אומרת, השפעות בין תרבויות, זוהי הסימביוזה שאברהם יהושע השל מנסה להגיד. ולמה הוא יגיד את כל זה? מכיוון כשהוא ידבר אחר כך על יהדות מזרח אירופה, מה מאפיין אותה, הוא ירצה להגיד משהו באיזו מידה כן יהודים במזרח אירופה אימצו את התרבות, ובאיזה מידה לא. תמשיך, בלה. אז פילוסופische Kriterien und viele theologische Grundgedanken von die Umesauilem, ואפילו יסודות, מחשבות יסוד דתיות, אמוניות, תיאולוגיות, לא דתיות אלא תיאולוגיות, כן? אוקיי, של אומות העולם. עכשיו, כאשר אברהם יהושע השל, פרופסור לתיאולוגיה, אומר, זה תחום ההתמחות שלו, הוא אומר שהסימביוזה בעם היהודי הייתה גם, הוא אומר, אפילו רעיונות תיאולוגיים. הרי משתמע מזה שגם התנ"ך ומושג האלוהים זה לא איזה המצאה טהורה של היהדות. הלאה, עוד משפט. מניז פר אינטרסירט, שלמה אתה יכול להעלות? כן, רק רגע. Man is interessiert zu betonen. השאלה אם צובתונים זה ההמשך, או שצריך קודם כל להזיז את זה. נראה. להזיז את זה כאילו צידה. זה נראה לי די ההמשך, גם העמוד הקודם היה 134 שלום. אז זה בסדר, אוקיי. כן. צובתונן. זה יש מספרי עמודים, שנדע מה בא אחרי מה, כן. צובתונן דוס בשוספדיקה, ווסיס פרן אין גידנטום, und in der Arumiker Kultur. אוקיי, עדיין מדברים נדמה לי התקופה היוונית, כן? אז הוא אומר, מניספר אינטרסירט, תרגום. מתעניינים או... מתעניינים. כן, רוצים. כאן הכוונה, מתעניינים במובן של רוצים, כן? אוקיי, אז רוצים להתעניין. לא. רגע, סליחה בלה. לא רוצים להתעניין. מתעניינים או רוצים? אוקיי, מעוניינים. מעוניינים, בדיוק. כן. צובתונן, מה זה בטונן? מי יכול לעזור? אנה? בטון? לא זה. שלמה? לבצע, אני חושב. לא. רבותיי, תפעילו את ידיעת האנגלית שלכם. מה זה באנגלית המילה טון? It's ton, 1,000 קילו. לא הבנתי, מה זה טון? 1,000 קילו. לא טונה. טון זה לעשות. הטון במוזיקה, במוזיקה טון. שלמה, מה אתה אומר? שטון זה לעשות, ולכן פירשתי בטון... לא, שלמה, לא. אתה מתכוון למוזיקה, פרופסור? תרשו לי להעיר לשלמה. אתה לוקח קמץ, והופך אותו לשורוק, לאו. טון וטון זה שני דברים אחרים.
טון זה באנגלית, מה זה טון באנגלית? צליל, צליל מוזיקלי. מוזיקלי, נכון. או אקצנט. בטונן להדגיש, לשים את האקצנט, לשים את הצליל, להדגיש. כן, עכשיו תנסי בלה. להדגיש, רק שנייה, אני רושמת. להדגיש, בטונן. הפרפיקס בא אומר, הרי הפועל זה בטונן. בא זה עשיית הפעולה בצורה מרחיקת לכת. לשים את הטון הרבה, זאת אומרת להדגיש. עכשיו תנסי. אוקיי, אז מעוניינים להדגיש את השותפות, דוס בו שותפדיקה. לא את השותפות, אלא את המשותף. את המשותף, ווסיס פרן, אשר ישנו, in יידנטום ביהדות, כן. und in der ארומיקייר קולטור, ובתרבות הסובבת. נכון, הוא עדיין מדבר על הסימביוזה, כן? איך התהליך הזה פועל, כנראה הוא מתייחס כאן לתקופה היוונית. זה מאוד חשוב לדעת על איזה תקופה הוא מדבר. שלמה, המשפט הבא. schreibt man und man tracht Leute a fremden Nussach, man bemüht sich zu machen Pschores mit die Tories von Größe Denken. לא כתוב טוריאס, לא כתוב טוריאס, תיאוריאס, יש תיאוריאס. שלמה, תשמע, עין, אני אומר לך את זה הפעם האלף, עין ביידיש זה אתה אסור לך לדלג על תיאוריאס, כן? תיאוריאס von Größe Dankers. לא כתוב דנקרס. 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 כן. מה המילה הראשונה שקראת? אופט. אופט schreiben, לעתים קרובות. נכון. כותבים, schreibt man, und man tracht, וחושבים, man tracht Leute, הפרמדן נוסח, ואנשים חושבים נוסח זר. לפי, לא, רגע, המילה לויט, לפי נוסח זר, לא סתם אנשים, אלא היהודים באותה תקופה שהוא מתייחס אליה, תקופה היוונית, כן? כותבים וחושבים לפי נוסח זר. זאת אומרת, לא לפי נוסח שנוצר על ידי היהודים, אלא לפי נוסח של הסביבה. הלאה. Man bemüht sich zu machen Pschores. תראו. לא. מהו הפועל מן במית זיך? מי יכול לעזור? זיך במיתן? זיך במיין. זיך במיין. מי יודע מה? מתאמצים? משתדלים. משתדלים zu machen Pschores, לעשות פשרות, mit תיאוריות, עם התיאוריות von Größe Dankers של ההוגים הגדולים. לא דנקרס, אלא דנקרס. דנקרס, כן, ההוגים הגדולים. מי מנסה לעשות פשרות? היהודים בתקופה היוונית. הוא עוד לא הגיע למזרח אירופה. הוא מדגיש קודם תקופות קודמות שיהודים פעלו בצורה שונה ואולי פחות אותנטית מאשר במזרח אירופה. זה נראה אחר כך. הלאה, משפט הבא. Nicht selten ist man viele gezwungen zu schreiben
אפולוגטישה חיבורים. חיבוי, תרגום. הם אפילו לא חושבים... לא. זלטן כבר היה לנו. זלטן הם אפילו לא מעלים על דעתם, אני חושב. כן, בכיוון, אבל מי יכול לתרגם קצת יותר מדויק? נישט זלטן. מה זה זלטן? זלטן זה נדיר, נישט זלטן, לא בפעמים נדירות, זאת אומרת, די עושים את זה, כן? זה די שכיח, ist man אפילו gezwungen zu schreiben apologetische חיבורים, שהם gezwungen, מה זה gezwungen אני לא יודע. צווינגן ביידיש, להכריח. אז ניש זלטן ist man gezwungen, לעתים שכיחות, נאלצים, צווינגן זה להכריח, מוכרחים או נאלצים. נאלצים לכתוב חיבורים מתנצלים. אפולוגטיים, נכון. הלאה. קטע חדש, in der אשכנזישר תקופה. עכשיו הוא יגיד, לעומת התקופות העתיקות האלה שקרה כל מה שקרה, בתקופה האשכנזית, שעני, קורא משהו שונה. תקרא משפט שלם. הנה האשכנזישר תקופה. תקופה verläuft des geistige Leben von jedem... לא כתוב דס. geistige. לא, דס. אמרת דס. תקופה verläuft das geistige Leben von jedem in התבודדות. התבודדוס, כן. תראו. בתקופה האשכנזית, כאשר פרלויפט חולפים, נכון, חולפים חיי הרוח, גייסטיקה לייבן, נכון, פונידן של היהודים, בהתבודדות. הנה כאן יש לנו הקונטרסט וההפך. בזמן שבתקופות הישנות יהודים היו בסימביוזה עם התרבות שבסביבה, ושאלו דברים וכתבו וחשבו והשתמשו בצורות של הסביבה, הרי שבתקופת מזרח אירופה היהודים חיו בהתבודדות, זאת אומרת באיזולציה. איזולציה, to be alone, separated. כן, כמו עכשיו אנחנו בפנדמיה. במזרח אירופה. כן. פה יש לנו ניגוד מלא, שאברהם יהושע השל טוען, במה יהדות מזרח אירופה שונה מתקופות של האסלאם ושל יוון. עוד משפט. Das Volk lebt allein zwischen primitive germanische und slawische Massen. העם, der Volk lebt, העם חי allein לבדו, zwischen primitive germanische, בתוך בתוך מסות פרימיטיביות גרמניות וסלאביות. נכון. פה הוא אמר דבר שאם זה נכון מבחינה היסטורית, וזה כנראה נכון, זה קבע את האופי של יהדות מזרח אירופה. בזמן שבספרד תרבות האסלאם
והיהודים היו מעורים בתרבות האסלאם, וראה הרמב"ם, ובזמן שביוון יהודים שאלו מהיוונים לתרבותם כל מיני דברים, הרי שבתקופת מזרח אירופה, היהודים שחיו בארצות הגרמניות, הם חיו בתוך המון פרימיטיבי שלא ידע לקרוא ולכתוב, בזמן שיהודים היה להם ציווי ללמוד מהלידה ועד היום האחרון, בזמן שלמדו תורה, והם חיו בפולין ובגרמניה, כן, בקרב המונים פרימיטיביים. וזה מבחינה היסטורית, טוען אברהם יהושע אשל, זה קבע את ההתבודדות, את ההסתגרות, כן? אוקיי, הלאה. Geistig stehen in Hecher für seine Schchenim und sehr באופן רוחני היהודים עומדים גבוה יותר משכניהם, כן. und sie entwickeln sie entwickeln an eigenartig jiddisch Kollektivleben. Leben. Und sie entwickeln. והם מנהלים, אני חושב. לא. מפתחים. עוד פעם? מפתחים. כן, מפתחים. אנחנו בזמנו אמרנו טוב, בסדר, לא ניכנס להסברים פילולוגיים. והם מפתחים, כן? Eigenartig jiddisch Kollektivleben. חיים קולקטיביים יהודים משלהם. אייגנרטיק, זאת אומרת משלהם. כן. אופייני להם ולא לעמים שבתוכם הם חיים. רגע. עכשיו אני שואל את כולכם, מה אתם אומרים על התזה הזאת? I think that to be safe in the life between other people like Notzrim or other, you need to be together in this group, collective, and to be strong inside and to help between the Jewish should to always be together and help each other. Like now we have the same situations now in Poland again with the nationalists and the fascists, the new. For example, we have every day I am signing some report together with other Jewish against the anti-Semitism or some, for example, a short example, we had now the situation that somebody took the new journalist who was the priest and who was the big anti-Semitism, and he was the prison, and now he's the journalist. He have the legitimation of the, so we were signing against this. So it's meaning you need to be always together if you want to survive. אוקיי, מה שאנה אומרת זה נכון, אבל זה לא קשור למה שאברהם יהושע אשל אומר. אנחנו קראנו עכשיו, רגע, קראנו עכשיו מה שהשל אומר, אם אני עושה את זה פשוט, השל אומר ככה, בזמן שהיהודים בתקופה היוונית והאסלאם חיו בתוך תרבות גבוהה, הם התנהגו בצורה סימביוטית, והם לקחו מהתרבויות הגבוהות לתוך התרבות שלהם, אבל בזמן שהיהודים
אחר כך, במאה ה-18 וה-19, חיו בקרב המונים גרמניים עם תרבות נמוכה, כי אז גרמניה זה לא גטה. הכפרים, גרמניה בכלל לא הייתה קיימת עד 1871, כאשר ביסמרק איחד את כל הנסיכויות. עד אז, עד סוף המאה ה-19, הרי הגרמנים, הם היו גרמנים, הם לא היה להם אומה, לא היה להם תרבות משלהם אחידה. אלה היו המונים שפחות ידעו קרוא וכתוב מאשר היהודים. אז כאשר יהודים חיו בתוך המונים כאלה, גם הגרמנים, ואני מוסיף גם בכפרים הפולנים, גם הפולנים, כן? במאות ה-17, 18, ברגע שהם חיו בתוך תרבות שהיא יותר נמוכה מהיהודית, הם הסתגרו, כי לא היה להם מה לקחת מהסביבה. שלמה ובלה, מה אתם אומרים על התזה הזאת של אברהם יהושע השל? אני מניחה שהיסטורית זה מבוסס, אבל יש בעיה באמירה הזאת, יש בעיה, זה סופר מרים לאנטישמיות, לשנאת יהודים בגלל התנשאות, בגלל התבדלות. אוקיי, בלה, אני רציתי לשמוע את האבל שלך הזה. תראי, אברהם יהושע השל פה מדבר על ידי ניתוח קטגוריות היסטוריות. אם באופן עקרוני זה נכון, זה שיבואו הגרמנים או יבואו הפולנים ויהיו אנטישמים בגלל העובדה ההיסטורית, זה לא תלוי ביהודים. אם הניתוח ההיסטורי נכון, זה מה שקובע. כדי להבין את התקופה המזרח אירופית, את ההתבודדות היהודים מהפולנים ומהגרמנים, את הרצון לא לצאת מהגטו היהודי. אני רוצה אבל להוסיף עוד משהו. כן. דיברנו קודם על סימביוזה, והיידיש למשל לקחה כל כך הרבה מונחים סלאביים, כל כך הרבה, חלק גדול מהשפה היידיש בנוי על לא שפה סלאבית אחת, אלא הרבה. כן, רוסית, בעיקר ופולנית וגם גרמנית. כן. וגרמנית זה עוד מוקדם יותר, האלט יידיש כן. כבר מכיל גרמנית. כן. אבל זה גם סוג של סימביוזה, לקחת, לאמץ אל תוך השפה. פה אני חולק עלייך עם כל הכבוד, כי אני לא יודע ביולוגיה ולא כימיה, אבל אם סימביוזה, כן? כמו שהגדרנו קודם בעזרתך, זה לקבל ולתת. כאשר היהודים מסתגרים, הם אומנם לוקחים, אבל הם לוקחים, ואני מדבר על התקופה, כן, גרמנית פולנית, הם לוקחים, אבל עושים טרנספורמציה ממה שהם לוקחים. הם לא מדברים גרמנית ביידיש שלהם. השורשים הם גרמניים, אבל זה הופך לשפה יהודית. כן? זאת אומרת, יהודים, בגלל שהם חיים בקרב עמים אחרים,
באמת משתמשים ביסודות של השפה, אבל הם הופכים אותה לשפה יהודית. גרמני, בעולם התחתון הגרמני, כן, הם, כשיש מילים מגרמנית או מעברית שנכנסים לעולם התחתון היהודי, הם עוברים טרנספורמציה. פה הסימביוזה, עד כמה שאני מבין מה זה סימביוזה, לפי מה שהסברת, זה לא כך ותן. זה כך, תעשה טרנספורמציה לשפה יהודית עם יסודות גרמניים או פולניים, ותתבודד ולא תיתן שום דבר, מכיוון שהסביבה לא רוצה לקחת ממך. כמו שאת אומרת, הסביבה הופכת לאנטישמית, מכיוון שאתה כל כך שונה, ולא רוצה להפוך לגרמני, אני מדבר על תקופות ישנות, או לפולני, ואתה מתבודד ויש לך זהות משלך. אני לא בטוח שלזה אפשר לקרוא סימביוזה. את העובדה שהיידיש לקחה, אבל לא נתנה. טוב, דנו, כן? עשינו דיון. כן, שלמה, רצית להגיד משהו? כן, אני רוצה לומר שכדי להוכיח את המשפטים האלה, אתה צריך להביא אפרט שלם של עובדות. אני, למשל, כמה ספרים בפולנית יצאו בתקופה נתונה לעומת ספרים בעברית או בשאלות ותשובות או כל מיני דברים. אני לא, זאת אומרת, לבוא ולומר ככה סתם שאלה ברורים ואנחנו כאלה, זה לא מוצא חן בעיניי, נגיד ככה. לא, בסדר, זה לא מוצא חן בעיניך בגלל שיקולים של אדם מודרני. כיום למשל, המצב של העם היהודי הוא שונה לגמרי. כאשר אנחנו כיהודים חיים בארצות הברית ובאנגליה ובאירופה המתורבתת, זה לא המצב שעליו מדבר אברהם יהושע אשל. אברהם יהושע אשל מדבר פה על תקופות היסטוריות, וחזקה עליו שכשהוא אומר מה שהוא אומר, אמנם בהכללות, בגנרליזציות, הוא לא מדבר כיהודי שמזלזל בגויים, אלא הוא מדבר כהיסטוריון. אוקיי, שמענו את ההיסטוריות. לא, אני רוצה לומר לך, למשל, אתן לך דוגמה, אצלי במשפחה, את הבנות שלחו לבית ספר פולני, וזאת הייתה משפחה חרדית שבחרדים, את הבנים שלחו לחדר. שלמה, אצלך, לא רק אצלך, בחינוך היהודי, במאה ה-19, זה ידוע שבגלל שבמסכת ברכות, כן, כתוב בגמרא, שמי שמלמד את ביתו תורה, כאילו הוא מלמד אותה ליסטות. זאת אומרת, היה איסור מבחינה יהודית ללמד בנות מדעי יהדות. ולכן, או לא לכן, אבל שלחו אותם, כמו שאתה אומר, ללמוד צרפתית לבתי ספר. אבל זה לא מפריך מה שאברהם יהושע אשל אומר. הוא מדבר על העם היהודי ובניית תרבותו, במידה והוא שאל או השאיל לסביבה שמסביבו. אז הוא אומר שבתקופה המזרח אירופית, ההתבודדות הוא הסימן ההיכר לעומת התקופה האסלאמית והיוונית, כאשר הייתה שאילה ונתינה גדולה יותר מבחינה יהודית. זה כל מה שהוא אומר. טוב. בסדר. רגע. השעה 7:22. אוקיי, יש לנו עוד 8 דקות. אנה, בבקשה. מנלפט. סליחה, אני לא יכולה לקרוא, יש the drops in my, I still have the little... בסדר, אני מתנצל. בלה, עוד משפט. סליחה. מנלפט.
Man lebt mit der eigenen Tradition, man entwickelt das eigenartige, persönliche und man vergisst in andere. תראו, חיים עם המסורת משלהם, או משלנו, העצמית, כן. העצמית, man entwickelt das Eigenartige, מפתחים ייחודי. את הייחודיות, את המקוריות, נכון. persönliche, את הייחודי האישי. und מפרגשת in andere, ושוכחים מהאחרים, משהו במבנה של... כן, כי זה אחרים. האחרים זה... הגויים. כל הגויים, כל העמים שבקרבם חיים. הייתי אומר שאפילו אני חוויתי את הגישה הזאת בביתי בבואנוס איירס, וסיפרתי לכם, כאשר היה קרנבל בבואנוס איירס, אסור היה לנו לצאת אפילו לרחוב. הגוי היה תמיד מושג, לא מהציטוט שהעם היהודי זה ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלא לגוי הייתה משמעות של האחר, השונה, זה שאני לא שואף להיות כמוהו, זה שאני לא שואף ללמוד ממנו, מכיוון שלי יש תורה משלי, הבנה משלי, ואין אני אומר לעצמי, כן? זאת אומרת, אנחנו מדברים על אמצע המאה ה-20, משפחה מזרח אירופית, כן, שהיגרה ב-1937 לבואנוס איירס, ככה חונכתי. כמובן שכמי שלמד בתיכון וקרא ספרדית, אנחנו היינו רצים אחרי התיכון, היינו רצים, אני ושני חבריי היהודים, לפקולטה למשפטים בערב, לשמוע קונצרטים, כן, שם כל ימי חמישי היו מוזיקה קלאסית, כמובן שהיינו קוראים בספרדית, פילוסופיה והתעניינו וכולי, אבל בו בזמן שבפועל אנחנו רצינו ללמוד, באמצע המאה ה-20, רצינו ללמוד מן העולם ומהגויים, אנחנו היינו מודעים לייחוד שלנו כיהודים, כן? וכאשר ארגנטינאי אנטישמי היה מתיך, או מקלל אותנו ואומר לנו, רוסו פודרידו, רוסי רקוב, כן? קריאה אנטישמית על יהודים. אנחנו לימדו אותנו להגיד, אמוצ'ה אונרה, יש לנו כבוד גדול להיות יהודים. כן? סליחה פרופסור, זה היה אנטישמיטיזם מארגנטינה, כי זה היה הרבה גם דגרמנית, דקולוניזציה, או זה נורמלי? זה היה... אני רוצה להבין את השאלה. מה את שואלת בדיוק? זה אנטישמיטי, זה היה בארגנטינה, because there was many immigration even before the war of the German colonization, and they was in Argentina, or there was the other reason to be anti-Semites in Argentina? טוב, What is the roots of the anti-Semi? לא, הבנתי את השאלה. את שואלת, תעזבי את הקולוניזציה הגרמנית, אנחנו מדברים על היהודים. מבחינת האנטישמיות בארגנטינה, כן, קראתי לא מזמן מאמר על האנטישמיות בארגנטינה ב-1919. אנטישמיות אמיתית, היו שם מאורעות נוראיים בבואנוס איירס. האנטישמיות בארגנטינה הייתה
והינה לטנטית עד היום. וכל כך למה? בגלל אותה סיבה שאברהם יהושע השל זה עתה קראנו. היהודים בארגנטינה מתחלקים לשתי קבוצות. אלה שהתבוללו, אלה שנתפסו על ידי האסימילציה, התחתנו עם לא יהודיות, או אפילו אם לא התחתנו, התרחקו מהמקורות היהודיים, לא קיבלו חינוך יהודי, לא יודעים שפות יהודיות, הפכו לארגנטינאים על פי חוסר הידיעה שלהם על מוצאם היהודי. זה קבוצה אחת. קבוצה אחרת שהתקיימה ומתקיימת עד היום, זה הבנים והנכדים של המהגרים לארגנטינה בסוף המאה ה-19, אשר התבודדו ושמרו על זהותם במנותק מהתרבות הארגנטינאית ובעיקר מהקתוליות. הרי יהודים באו לארץ קתולית. וכשאני כתבתי את עבודת הגמר שלי על ספרות יידיש בין שתי מלחמות העולם בארגנטינה, אני מביא עדות של כומר לא אנטישמי. וזה היה מה שהוא כותב, השיא של ההבנה כלפי היהודים. והכומר אומר ככה, אני לא מבין, אנחנו הזמנו במאה ה-19, בסוף המאה ה-19, את היהודים לבוא לארגנטינה, נתנו להם תרבות ומקום לבנות פרנסה, קיבלנו אותם בידיים פתוחות, אבל הם לא התבוללו. הם המשיכו והתמידו להיות יהודים. זאת אומרת, אותו כומר קתולי שמייצג את המנטליות הקתולית הארגנטינית, הוא ציפה שברגע שאתה נותן ליהודים לבוא ופותח להם את הדלתות, הם יהפכו אפילו לקתולים, או לפחות יהודים. יהודי ארגנטינה עד היום חלק שומר על הזהות שלו, אבל חלק גדול או שהוא יתבולל, יתחתן עם לא יהודיות. אני מניח שיהודי ארגנטינה, אני יודע, מפחדים לחקור את עצמם כדי לא לגלות שאולי, כמו בארצות הברית, יותר מ-50% התחתנו כבר מזמן עם לא יהודים, ואלה כבר לא הולכים לאיבוד. ובכלל, היה היסטוריון יהודי, בן ששמו היה קמינר, שהוא אמר, אילו 60 ריבו של יהודים שיצאו ממצרים, היו שומרים על זהותם היהודית עד ימינו, היינו היום מיליארדים. והוא אמר, בהיסטוריה היהודית, בכל תקופה ובכל מאה, הרבה אנשים, אולי הרוב נופל לצדדים ועוזב את היהדות, ורק מיעוט הולך קדימה עם הזהות היהודית ועם התודעה היהודית והשליחות של להיות יהודי בעולם. נדמה לי שעברנו כבר את הזמן. השעה 7:32. אבל אם יש הערה או תגובה, נסיים עם תגובה שלכם אם יש. לא חייב להיות, כן. טוב? אז אנחנו
נפגשים ביום שני. אני מקווה ששלמה כבר יוכל לשלוח לכם את הזום החדש, כן? עד יום שני הבא, נפגשים 5:45 כדי לקשקש. תודה ותודה. רבה. תודה רבה. להתראות. ביי ביי. להתראות לכולם. זין גזונט. כמו שאמר סבא שלי, אם ירצה השם ויתר הגורמים. זין גזונט. להתראות. היי. טובה? יש תשובה טובה. בסדר.